סיפור שהרב יהודה זאב ליבוביץ' היה בבית הרפואה מעייני ישועה. באותו זמן היה שם צדיק נסתר בשם רבי עקיבא טננבוים. רבי עקיבא טננבוים היה מהצדיקים הנסתרים של הדור הקודם. הוא היה בבית אבות, הוא היה כולו צנום, בקושי אוכל, הוא היה רוחני ממש, מי שראה אותו נבהל. לא יודע אם הרבה הכירו אותו, אבל ודאי מי שהתקרב אליו הרגיש קדושה הילאה ממש, והוא כולו היה ככה, כל הזמן עם העיניים לא בעולם הזה ממש, היית רואה דמות של מלאך. והיה הרב צבי אלימלך כץ מרחוב ראב"ד, גם הוא צדיק יסוד עולם, הוא היה חברותה של הרב פטילון, הרב פטילון הצייר בתל אביב. הוא היה כל הזמן שמח, הוא היה ערירי, הוא היה לבד בעולם, כולו היה מלא תורה. באותו זמן הרב עקיבא טננבוים היה בבית הרפואה, הרב צבי אלימלך כץ היה גם בבית הרפואה, הרב יהודה זאב ליבוביץ' גם היה בבית הרפואה, חכם אברהם גם היה בבית הרפואה באותו זמן. אני ישנתי באותו לילה עם הרב, כבר חיבו את האורות שעה 10 והשכבתי אותו לישון ונרדמתי. פתאום אני שומע אברהם, אברהם. אמרתי לו כן הרב. אני קום בבקשה. אמרתי לו כן הרב, תלביש אותי. 10:30 בלילה, מה אני אלביש אותך? טוב, הרב אומר אנחנו עושים בלי לשאול. הלבשתי אותו לאט לאט, תרים אותי, תיישר אותי, שים לי את הצעיף, שים לי את הקיצ'מה ואת החליפה. לא הבנתי מה הוא רוצה. איך שאני מרים לו את המיטה והוא מתיישר, נכנס הרב ווזנר והרב יצחק זילברשטיין, באו לבקר אותי, דיברו בדברי תורה. הרב ווזנר בירך אותו ברפואה שלמה. הזכירו סיפורים על הצדיק שהיה גר בשכנות לרב ווזנר, קראו לו הרב יוסף ויינשטוק, הוא בעל הספר וילקט יוסף, היה קדוש עליון, יש לו מאוד מכתבים עם הרב ליבוביץ' של דברי תורה בקבלה. ואז אמרתי לרב ווזנר, הרב תברך אותי, אני רוצה לחזור בתשובה. הוא אומר לי, גם אני רוצה לחזור בתשובה. אמרתי לו, אז הרב, אני מקשר את עצמי אליך, והתשובה שלך תעלה אותי גם למעלה. הוא אומר לי, אברהם, אני רואה למצח שלך שאתה חזרת בתשובה, תמשיך ככה. זה המילים שהוא אמר. טוב, אחרי 20 דקות בערך, 25 דקות, היה עת רצון גדול מאוד, והרב ווזנר והרב זילברשטיין הלכו. עוד פעם לבשתי את הרב בשביל לישון. גם זה לוקח זמן, כי הוא היה כולו כאבים, היד שלו הייתה ככה שבורה. הוא סיפר לי שתלו אותו בשואה הפוך, עם הידיים קשורות מאחורה, והוא היה הפוך ככה, ונשבר לו עמוד השדרה. ואז כל נגיעה בגוף שלו היה לו איסורים איומים. עד שהלבשתי אותו לקח עוד 10 דקות רבע שעה, ואיכשהו שם את הראש, נרדמתי. אחרי כמה דקות הוא אומר לי, אברהם, אמרתי לו כן הרב, תלביש אותי. עוד פעם הרב אומר, אנחנו לא שואלים, כבר נהיה 11 בלילה, ואני מלביש אותו לאט לאט. עוד פעם שים לי את הצעיף, שים לי את הקיצ'מה, שים לי את החליפה, כאילו הולך לאירוע. ואז אני מרים לו את המיטה ככה שהוא יכול לשבת. איך שהוא יושב נכנס חכם אברהם ככה, וגם דיברו מדברי תורה, הסתכלו הרבה אחד על השני, ידעו שהצדיקים יש להם במחשבה קשר. הרב יהודה זאב אומר שהקדוש ברוך הוא לא צריך לשמוע אותך, כל עבודת הצדיקים הנסתרים זה במחשבה. הוא אומר שמה, יש פסוק בתהילים, הפסוק אומר, רחש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך. אומר הצדיקים בלב עובדים את הקדוש ברוך הוא במחשבה. מתי אני צריך להגיד בקול, רחש ליבי דבר טוב, עבודת השם של הצדיקים במחשבה ובלב. מתי צריך להגביה את הקול ולרומם את הקול? בשביל
אומר אני מעשיי למלך, שאנשים יראו ממני וילמדו, אז אני יכול לצרף בכל רמה. אבל הקדוש ברוך הוא אחד מ13 עיקרים זה שיודע מחשבות בני אדם. בקיצור, הלבשתי אותו לחסכם אברהם, ואז הם הסתכלו הרבה אחד על השני, היה את רצון. למחרת חכם אברהם השתחרר מהבית חולים, הרב יהודה זאב השתחרר, הרב עקיבא טננבוים נשאר, הרב צבי אלימלך כץ נשאר בבית החולים. לצערנו הרב עקיבא טננבוים עלה להסתלק לגנזי מרומים להמליץ טוב על עם ישראל בשמיים. הרב צבי אלימלך כץ הלך לעזור לו גם להמליץ טוב על עם ישראל בשמיים. הרב יהודה זאב ליבוביץ' השתחרר, הגענו הביתה, ואז אמר שזה אדמו"ר חשוב אליו לבקר אותו עם הבן שלו, ואמר לו, כבוד הרב, זה הבן הבכור שלי, הוא מתחתן היום, אני רוצה שתברך אותו. והוא התחיל לצעוק, לך הביתה, תלך הביתה, תלך הביתה, לך הביתה, לך הביתה. הרב אהרון שטרן, שהרב היה אצלו בבית, היה לו חדר לרב, בתוך הבית של הרב שטרן, הרב אהרון שטרן והרבנית שלו, שמשמור אותם, מסרו נפש, ממש. הוא נתן לרב להרגיש כאילו זה הבית שלו והוא אורח. ואז הרב היה לו חלישות הדעת. הרב אהרון שטרן נכנס אליו, כבוד הרב, אני רוצה להבין, זה אדמו"ר חשוב, יש לו עשרות אלפי חסידים. הוא אמר לי, הוא מבין, הוא יודע, הוא מבין. למה אתה מגרש אותו הביתה? אמר לו, אתה מתערב בעבודה שלי. למה אתה מתערב בעבודה שלי? אבל אני אגיד לך, משום דרך ארץ, הבית הזה ראשי תיבות, היום בעזרת השם תבוא הישועה. הצדיקים היום מלבישים את הברכות באסתר, במילי דעלמא, בדברי חולין, שעשית רע אחר לא יבין, ואז היו ככה פועלים ישועות. פעם אחת הבאתי חבר שקוראים לו יוני מזרחי, והוא הרבה זמן היה מעוכב שידוך, ואז אמרתי לו, הרב, החבר שלי רוצה להתחתן, שיהיה לו קלה. הוא אמר לי שילכו הוא והיא ביחד. והוא סיפר לי שבאותו יום באוטובוס, ככה הוא סיפר לי, יוני מזרחי, שהוא הכיר את אשתו, ואחרי 40 יום הם התחתנו. היום יש להם 3 ילדים, הם גרים בנתיבות. אנחנו לא יודעים מה עושה הצדיקים בעבודה שלהם, אבל צריכים לדעת. גם שאתה לא מבין, כל מטרת הצדיקים והנסתרים זה רק להיטיב לשני. הרב יהודה זאב היה מיטיב וממתיק את הדינים ונותן לך להרגיש כאילו הוא פגע בך. זה הגדולה שלהם. לא רצו כבוד, לא רצו גאווה, לא רצו פרסום. יהי רצון שזכותם תגן עלינו ועל כלל ישראל אחינו, שמשתוקקים ורוצים קרבת השם בקרוב לגאולה השלמה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.